שלום לכולם, אנחנו משחקים בלי survival game, ואתה הכנסת לווינטר! כן, בגלל שזה היחיד שמותר לנו טימים, תנו לנו בן. והילד יצא מהפארטי. למה? בגלל שהוא לא רוצה כנראה להיות בפליץ. אני מוסיף אותו לטים. שלחת לי? כן. הגבתי. רגע שנייה. חבר'ה, אנחנו מקווים לנצח. כן, חזרתי. חזרת. הוא לא הצטרף לטים, איזה דפוק. איפה אתה? איפה אני אתה? צריך להרוג אותם. איפה אתה? אתה בלתי נראה! סתם. הנה אתה, אני רואה אותך. מי איתנו? הנה אייל, הוא שתיים, זה שמאחוריך. המכוער. מה מכוער? הוא סווזיה. אז זהו, הוא במשחק. אוקיי, תקשיב. כן, המלכים... כן, הוא שם, אני רואה אותו. מי שאיתנו? כן, הוא לא איתנו יותר, הוא שם. הזמנתי אותו לטים והוא לא נכנס, אז יהיה לי כיף להרוג אותו. בוא, אני עולה להר. הורגים אותי. מישהו עם סטון סורד עליי. לא יכול לעזור, לא יודע איפה אתה. אני בספאון. תציל אותך. הנה אני בספאון. לא רואה אותך, זה לא כאן. הנה אתה, הוא הלך, יאללה, הוא הלך. אתה צריך... נכון. אני בא אחריך. יש לך נשק. לא הנשק הכי טוב, יש לך נשק. עוד מעט אני אקבל מאותו ברינסון. הנה, צ'סט, יש כאן צ'סט. יש לי ברינסון ובלדן. ואני אתן לך... תביא לי את הווד. וקח את הקסדה. קח את הקסדה, יאללה. סליחה אם יש לי לאג, אם זה בגלל שאני מצלם. הנה, בוא לבית שם. יש פה צ'סט. יש שם מישהו מת, יאללה, בוא נלך. בוא, יש פה צ'סט. אבל שם יש איש מת, בוא לכאן. פה, על העץ. כן, נכון. על העץ הזה. גרוע. אני מדבר על העץ. איפה אתה? בוא נהרוג אותם. לא, נראה לך אין לי שום סיכוי. אז בוא נלך להרים, בוא. צריך ללכת לעשות משהו, לעשות צ'סטים. בוא להרים. בערים יש הרבה צ'סטים. אילן, תשתמש בחרב עץ, זה יותר טוב מחרב גול. אני אתן לך חרב עץ ככה. לא, אבל יש הגנה IV. על מה? על החרב גולד שלך? כן. אין פרוטקשן על חרב. טוב, עזוב, זה חרב יותר חזקה. זה לא. זה נשבר יותר מהר מורידים סוד ומוריד אותו דבר. אתה יכול לבדוק. לא, זה IV. זה לא משנה. הנה, אני אתן לך, אני אתן לך. אייל, זה IV, זה אומר ששיפרת את הקיט שלך לרמה 6. טוב. זה בדיוק אותו דבר כמו חרב עץ, רק שזה מוריד, רק שזה נשבר יותר מהר. יש פה מישהו. איפה? שם. אוקיי, יש פה מישהו. אם מסתכלים מפה על הקרח זה נראה מוזר, זה נראה כאילו חלק ממנו מים, חלק לא. אתה צריך אוכל? כן. אז למה לא אמרת קודם? אני חשבתי שיש לך. אוקיי, אני נותן לך את הפיש, אבל את הפיש שומרים לסוף להרבה. יש לי פיש. טוב, אז אני לא נותן לך פיש, אני נותן לך צ'יקן. אבל צ'יקן זה עושה שאני מורל. אז קח את הפיש הזה ואל תאכל אותו, תשמור אותו לסוף ונרביץ לאנשים. אז בוא. לא לקחת את כל האוכל. גם דברים שעושים שאתה מורל הם עדיפים מאשר למות לך. נראה לי יש כאן צ'סט. האיש איתנו בטימנט. אוקיי. בטח גם סופר זווז שהיה איתנו בטימנט. הנה צ'סט. איפה? אוי, זה... לא, נשארתי על חיים אחד.
אתה דפוק? לקחת את המכנסיים. תאכל דחוף. איזה כיף, אכלתי צ'יקן ועכשיו יש לי את הבית. קח. אתה יותר צריך את זה. לא, אבל הרעב שלי מלא היה חסר לי רק חצי רעב, אבל חכה לי, אני ממש קצת חיים. זה היה מוות בטוח, אבל זה היה שווה את הכי. יש פה מישהו. אני רוצח אותו, אוקיי? לא, סופר ספייסי עדיין לא מת, יש לו 4 קילים. מה זה אכפת? יש לו 6. אני הורג את האיש פה. אני אעזור לך. הוא טוב? יש לו... כן, הוא לא כל כך טוב. או, תן להם להילחם. הוא בטח בטים. הם לא בתים. הוא לא יהיה רץ עם מישהו יותר טוב ממנו. או, יש שם צ'סט. שלי! יש! דברים סופר טובים. יש לך אוכל? לא, אבל תראה אותי. וואו, צ'ספייט. תביא את הצ'ספייט. לא רוצה. אז למה יאל נתן לך? אני נתתי לך פעם אחת. לא, לקח לי את המכנסה. אתה צ'ספייט מאיירון, הוא נתן לך הרבה פעמים. עכשיו שתוק כזה. אתה רגע צילמת את זה כל מה שקרה הרגע? כן, אני מצלם. אוקיי. איך שאתה רוצה לצלם אותך? צ'קה אסף אבל לא מבין. איפה אתה? נעלמת. יש כאן צ'סט שאם אני אגיע אליו לפניך זה מוות בטוח, אבל זה שווה את זה. מוות בטוח. אולי יש שם מכנסיים. אין פה כלום. למה התאבדתי על זה? רגע, שנייה, אני עדיין רעב ואין לי אוכל ואני משפר של הרעב. או! מה? תסתכל מה יש לי. אני אגיד לך מה אין לך. מה הנדרסה עושה? תן לי חיים. מה הנדרסה? נותן לו חיים בזמן הקרב. שנייה. סליחה לרעשים של אח שלי, הוא קצת טומטום. או! בוא אליי, אני אתן לך מכנסיים. קח. תהיה פול. אתה בא? אתה בא או לא? כן, אני בא. יש לי וודן סורד. אני לוקח את הלב שאנשים אחרים לקחו. דף משהו בעוד 30 שניות. חייב להגיע לצ'סט, אולי יש שם סטונסור. אני הולך לצ'סט שאחראי. אתה לא תגיע בזה. סטונסור! לי אין סטונסור עדיין. נו אז. יש סטונאקס, זה בדיוק כמו בדן סורד. טוב, זה אבוד בשבילי. יש לי 4 שניות, 3, 2, 1, אוקיי, אבל יש לי טינטי. ויש לי קשת בישי. בוא תהיה איתי, זה כולם מולנו. פרה. בוא תהיה איתי, נו! אומייגוד, יש לו אמזון עוד. אוי מלא, אני משתמש בזה. אין לי שום סיכוי. גם לי. ככה יותם סיים. חיים לא ארוכים מאוד. למה לא נתנו להם להילחם? כי הם בטים, אומייגוד. לא, הם לא. שיט, לא הצלחתי לקחת את הדבר הזה. אוקיי, לקחתי את זה. לא, בטים. טוב, זה בערך הכל היום, אז ביי.